צילמתי, לא את הכל, לא את ההתחלה, אבל סיימתי את הסיום. עכשיו הוא יולד עוד 4 סנטימטר, הוא חותך את החלק השני. אני אראה עוד את תחילת החיתוך, אני בסרטוט, בצילום על הסרטה. זאת מכונת קרוסלה, אני מסביר לעצמי, זאת מכונת קרוסלה שחותכת, ונראה עכשיו הדגמה ברורה איך היא חותכת, ירדה עוד 2 סנטימטר וחותכת. 4 סנטימטר, סליחה, וחותכת כל מרחק. האדום זה למעשה משקל עליה שנועד לשמור על יציבותה.